Niko Nitai, shalom. Shalom, shalom. And welcome to CultureBuzz. Thank you very much. And now we change back to Hebrew. Yes. Niko, ברכות חמות על הצגה יפהפייה במערכה האחרונה. תודה רבה. אנחנו יושבים כאן בתיאטרון שלך, תיאטרון קרוב, בתחנה המרכזית בתל אביב, וביחד עם הקהל עברנו חוויה נהדרת בזכותך. בזכות שיחוב קודם כל, ובזכות השחקנים גם כן, וכל ה... פשוט מאוד כל היוצרים מסביב, כל ה... היו יוצאים מן הכלל, פשוט מאוד אנשים כל כך התלהבו מהפרויקט ומהרעיון והלכו איתי לאורך כל הדרך. זאת אומרת, לא כל הדברים היו ככה גמורים כמו שאתה רואה אותם עכשיו, אבל הם נדלקו לרעיון, הדבר הזה לנסות לעבור דרך צ'כו ולראות מה המהות שלו דרך האקדחים דווקא. אקדחים. ואצלך האקדח יורה כבר בהתחלה. כן, זה כדי לתת בעצם מין הקדמה למה שאנחנו רוצים. האקדח זה מין אמתלה, מין פרטקסט כדי שנוכל לדבר על המהות של צ'כוב. אני גם במקור רציתי לעשות לו משפט, למה הכניס אקדח. הוא לא זקוק לזה, יש מתח מספיק חזק, מספיק עמוק, והדמויות כל כך חושפות את עצמן, אז פשוט מאוד האקדח היה אז כנראה בזמנו להוסיף יותר מתח, ואני חושב שאין צורך בזה. מה שבולט בהצגה זה זו אהבת התיאטרון האדירה שלך. ראיינתי לא מזמן את בלדי אולייר, כן? הגיטריסט הנפלא, כן. ואמרתי לו, בלדי, זה גם היה בעברית. כן. ואמרתי לו, בלדי, אנחנו גם צריכים להגיד תודה לרומניה. כן. שיש לנו אותך. נכון. אותו דבר עליך, נכון? כן, זה יוצא רומניה. אולי באמת שם קיבלתי את כל האהבה לקלסיקנים הגדולים, אם זה צ'כוב, אם זה שייקספיר, אם זה איבסן וכולי. אבל צ'כוב וקמי הם האהבות הגדולות שלי. מקמי אני עושה את הנפילה, כן. להשאיר כבר... מספיק זמן, עברנו את 3,000. היא ההצגה הכי ותיקה בתולדות מדינת ישראל. לא, גם בתולדות בכלל ההצגות יחיד. ספר השיאים של גינס. אבל אני לא הלכתי לגינס, לא מעניין אותי. אני דווקא מאחל שההצגה הזאת תעבור למספר הצגות דומות. ההצגה שראינו היום. כן, ההצגה במערכה האחרונה. יש לי שאלה, אני מקווה שלא תכעס עליי. אני פשוט חושב על הקהל, הקהל של היום, שהוא קהל די מפונק סך הכל, עם כל הפיתויים. זו לא הצגה ארוכה מדי? להפך, זה דווקא הצגה קצרה. אני הורדתי, מה שאמרתי שם בקשר לשלוש אחיות, זה נכון, הורדתי את המונולוג של שלוש אחיות, שהוא הצעתי הצגה של שעה 12 דקות, שעה ורבע מקסימום. אולי לא שמת לב, כמה שהיית פה, התחלתם מאוחר, חיכינו למאחרים כנראה, לא יודע מה, okay. אבל ההצגה, אחד המבקרים החריפים ביותר, אמר שזה... קצר מדי. אנדלזאץ, ששיבח את הצגה בצורה בלתי רגילה, אמר זה 70 דקות. אז אני חושב זה 73 עד 75 דקות גג. זה לא... וגם מבחינה זאת, מה שמבקר אחר אמר, שהיא לכל הקהלים, גם לאלה שמכירים את צ'כוב וגם אלה שלא שמעו בחיים שלהם על צ'כוב. מפני שזה מה שניסיתי לעשות, שהפרזנטציה, שבעצם האקספוזיציה של ההצגה שלוקחת יותר זמן, תהיה קצרה, ואנשים יוכלו לקפוץ לתוך הקטעים ממחזות שונים בצורה מאוד טבעית. אז היום, בנוסף לניקו שאנחנו מכירים ומוכירים כבר הרבה שנים, השחקן, הבמאי, ראינו את ניקו המורה, המדריך, המחנך. כן,
תראה, זה אני עושה כל הזמן מאחורי הקלעים, פה זה עבר לבמה. זה כל הזמן אומרים, שחקנים צעירים נהדרים, מה, אני הולך לשפת הים וצד אותם? אני פשוט מאוד עובד איתם ומנסה באמת לאנשים באמת שיש להם שאיפה לעשות תיאטרון אומנותי. כל העניין הזה של המרד שיש באמצע, אנחנו רוצים, זה אירוניה, ודווקא לא כל כך, זה אירוניה לגבי אנשים אחרים. הם דווקא נתנו את נשמתם והלכו איתי, ופה כל הזמן מתגלים סכנים צעירים. חבל שאני לא יכול לתת להם יותר מאשר הידע, האהבה שלי לתיאטרון, ו... וההצלחה, זאת אומרת, זה, אם אנחנו נצליח לתרגם את זה גם שהצגה תרוץ בכל הארץ כמו הנפילה, אז יהיה להם גם איזשהו סיפוק חומרי. אני יודע, ניקו, שכשאתה התחלת, גם ברומניה, גם בארץ, לא התחלת בפרינג', התחלת בתיאטרון הרציני, הממסדי, הקלאסי, ובשלב מסוים עברת לפרינג', מה שלדעתי מזכה אותך בתואר מר תיאטרון הישראלי, אתה היית גם שם וגם פה. כן, תראה, היה שלב מסוים שהרגשתי שבתיאטרון הממוסד, שאז דווקא היה הרבה יותר אומנותי ממה של היום, זה עדיין אני לא מצליח להגיע לידי ביטוי, ואז עשיתי כמה ניסיונות מחוץ, כל הזמן התחלתי לעבוד במקביל בפרינג', על מה יוליה של סטרינברג, ואז שעל הנפילה הרגשתי שאני מוכרח לעשות, עבדתי על זה 3.5 שנים, פתאום יצאתי כמו מן הרפתקה, אמרתי אליה 3 שבועות, 30-40 הצגות, ופתאום הצגה התחילה. אקספרמנטלי. אקספרמנטלי, זה ניסיוני. ואז הצגה התחילה לרוץ, לקחתי אז מהבימה איפה שעבדתי גלימה, בהשאלה ל3 חודשים, אחרי חודשיים תפסתי שזה ילך יותר, הלכתי, רכשתי את הגלימה, הגלימה הזאת ליפתה אותי 28 שנה, עד שנשרפנו בבית מרכזים, כן. ונשרפה, לקחתי גלימה שנייה גם כן מאיזה תיאטרון, ונגנבה לי בחול, וכשהייתי, ואז הגלימה הזאת, איזה תופרת רוסייה, נהדרת של התיאטרון, תפרה אותי והיא מחזיקה מעמד. שאלתי לגבי פרינג' ותיאטרון ממסדי. אני לא כל כך אוהב את המילה פרינג', פעם קראו לזה אוף, אוף זה יותר טוב, אוף זה עלייה, זה מחוץ לממסד, זה לא חשוב, כיום כולם אימצו את הפרינג'. הסיבה ששאלתי קשורה למה שאמרת. לגבי מה שהיית רוצה שיקרה עם ההצגה הזאת שראינו היום. האם יש מקום להצגה הזאת על בימות התיאטרון הממסדי הממוסד? אני בהחלט חושב שיש, וגם ההצגות שלי הן די מודולריות. כלומר, אנחנו יכולים לעשות אותן על במה הקטנה הזאת, היא לא כל כך קטנה באופן יחסי. זה יש לנו דווקא פחות מקום לקהל, אבל יש רוחב, אבל אנחנו יכולים לשחק על במה גדולה. יש הצגה אחרת שהיא הדגל של התיאטרון, כוכב בלי שם, של מיכאל סבסטיאן, מחזאי רומני ממוצא יהודי. מורה שלך? מורה שלך? כן, היה מורה שלי, כן. ואיש נהדר שבאמת מוקדם מדי. וההצגה שלו היא הצלחה, היא מין הצגת דגל של התיאטרון, כאילו למראית עין קומדיה רומנטית, והצגנו אותה בכל הארץ, הצגנו אותה בתיאטרון העירוני חיפה הגדול, 800 מקומות, בירושלים גם כן, אז גם זאת היא, עשינו פעם חזרות על במה גדולה, וזה, היא מתקבלת יפה מאוד, היא מאוד מודולרית. אז מהרעיון הזה יוצאת קריאה לכל מנהלי המדעות, קחו את ניקו ואת הצוות המוכשר שלו. כן, אנחנו פה פתוחים להצעות, כן. ניקו, כשמסתכלים עליך, אי אפשר לא להתפעל. ונשאל את השאלה, ברוך השם, למעלה מ-60 שנה על הבמה, כן ירבו, עברת כבר את גיל הגבורות, ולא רואים שום שינוי, לא רואים שום הבדל. והשאלה היא מה הסוד? האם הסוד הוא התיאטרון, או
שיש עוד צוד, הים? יש גם הים, כן, גם הים. בים אני כל הזמן מתאר את עצמי, אני נכנס, יוצא יותר טהור. יש התיאטרון שהוא מחזיק אותי, ולא רק התיאטרון ולהציג, התיאטרון בכל מערכות היחסים, גם המפגש עם חומרים חדשים, עם גאונים שלא הכרנו אותם בחיים, אבל יש לנו אפשרות לגעת בהם, כמו צ'כוב, שייקספיר, קאמי וכולי. ואני גם אוכל את עצמי, ואז אני נשאר פחות או יותר באותו מצב, אני יודע מה, אין לי. ויש לי גם הבנות שלי. יש דור שני, יש דור המשך. יש דור, לא, הן נותנות לי את התנאי, ואני לא מרגיש שעברתי אותם, ויש גם הנכדים. והנכדים מקבלים אותי אולי בגלל זה שאני כל כך אינפנטילי. ואז יכול להיות הדבר הזה שאני נשאר פתוח לעולם וכל פעם מגלה מחדש. זאת אומרת, לא עשיתי שום דבר מיוחד בשביל זה, אלא פשוט מאוד אני נשאר אותו ילד שהייתי. אני אומר את זה גם לשחקנים. אתה אמרת את זה על הבמה גם. כן? כן. אני אומר את זה גם לשחקנים. ברגע שתאבדו את הילדותיות, תאבדו הרבה. ברגע שאתם מסתכלים על ילדים, תינוקות ועל גורים, ואתם לא יכולים להזדהות איתם, אתם לא מרגישים שאתם זה הם. זה הזמן לפרוש. הם לא פורשים בדרך כלל, אבל יש זמן למחשבה שהנה, איבדתי משהו. שהתיאטרון זה לא רק טכניקה, זה מין התפעלות כמו שאליזה בארץ הפלאות, הפלאים. אם אתה מאבד את ההתפעלות הזאת, זה מאוד מאוד קשה לעשות דבר אמיתי. אני מסתכל על שחקנים בחוץ לארץ, על פצ'ינו, דסטין הופמן, ג'ין הקמן, והם עושים דברים מחוץ למסגרת, ומרוויחים מיליונים מחוץ למסגרת, עושים איזושהי הפקה קטנה על מנת לתת אוויר לנשמה. לנשמה, אוויר לנשמה, לא לנשמה. זה הפיטר פן סינדרום. כן. להישאר ילד. כן, אני לא משתדל, אני לא עושה זה במכוון. לפעמים, אבל אני כבר לא מתבייש. שקודם, כאילו, מה אתה ילד, מה זה... היום זה קומפלימנט. כן. זה תמיד צריך להיות. כן. תמיד. אולי. אני לא יכול לחשוב על מישהו יותר טוב ממך, ניקו, לשאול את השאלה הבאה. כמי ש... תרם כל כך הרבה ותורם כל כך הרבה לתיאטרון ומכיר אותו, מה מצבו של התיאטרון הישראלי היום? זו שאלה שדורשת תשובה מאוד מאוד רחבה. אני לא יכול לדבר על התיאטרון הממוסד, כולם מדברים על זה. בכל אופן, יש משהו, יש איזושהי תופעה שצריכה לתת חומר למחשבה. אין תיאטרון מסחרי בארץ, וקודם היה, לפני 20 שנה, היה גודיק, היה פשנל וכולי. מה זאת אומרת אין תיאטרון מסחרי? למה אין תיאטרון מסחרי? שהמסחריות נכנסה בדלת האחורית לתיאטרות הגדולים. ועכשיו נכנסת לפעמים גם להפקות פרינג' שלפעמים עושות הצגות בידור בתחפושת, וגם חושבים כאילו שפרינג' זה משהו לעשות קצת משהו חביב, שמח, מבדר וכולי. לא, בכלל תיאטרון זה להתמודד עם אתגרים כאלה, שלתת משהו חדש לעצמך וגם לקהל. אני, כך אני עושה חומרים שאני חושב שחייבים, חייבים לראות, חייבים לגעת בהם, ולא הגיעו עדיין לתודעת הקהל. זה פשוט מאוד חטא, כמעט פשע, לא להביא אותם. וזה, אני חושב שזה התפקיד הגדול של התיאטרון, להוציא מהנשייה כל מיני יוצרים גדולים, שפשוט מאוד שמים אותם שם. הנה, עכשיו לפני שבוע עברתי כמעט על אוז'ן אוניל, כל אוניל. וזה אמריקאי, וזה חתן פרס נובל, איש לא נוגע בו כבר. מעניין. וזה, יש לי, אני רוצה,
כל מיני, אדמור אוסטון, הצרפתי, יש קפקא, זה פוחדים כאילו לא להפחיד קהל, אבל הקהל זה לא נכון, הקהל הוא צמא לאתגרים, תן לו משהו מאתגר וגם מעניין, הוא כן יבוא, אני חושב, אני בטוח, פשוט מאוד, התקשורת צריכה לעזור, אני לא יודע, אנחנו גם פה, להביא קהל פה לתחנה המרכזית שיש מין דעות קדומות, זה לא קל, וראית היום... היום מלא. כן, אז צריך לתת יותר יד לזה, להגיע לקהל רחב יותר, גם צעירים, גם מבוגרים, שהתיאטרון הוא באמת לכל הגילאים. ופה אני מחזיר משהו שהיה חלק מה... ילדות העניין של המסך. הדבר הזה שהתיאטרון כיום הוריד את המסך, והמסתורי של המסך הוא דבר גדול. פתאום היית עומד, יושב מול המסך ואומר, מה יש שם מעבר? והיה נפתח... הדמיון. כן, הדמיון. וראיתי הצגה, טוב, לא רוצה לתפוס את זה, הצגה על המלט בפריז, תיאטר ג'ראר פילי, שזה בסן דני. ושם יש סצנה שהמלט הורג את פולוניוס שהוא מסתתר. אבל פולוניוס ירד לקהל, ואיך המלט הורג אותו? סוגר את המסך. ולא נותן, והשחקן ההוא עולה לבמה ורוצה להיכנס ולא נותן. ואז הוא נתלש במסך, היה גם חצי מסך דני, ונופל וככה הוא מת. זה מעולה, זה ממש המהות. אתה עורק שחקן ברגע שאתה חוסם לו את הדרך. לחזור לבמה. וגם היום מאוד מעניין, בהרבה חלקים, השארת את התלמידים המוכשרים שלך. זה לא תלמידים, זה שחקנים, צעירים. עמיתיך הצעירים, ובאת לשבת עם הקהל, ואז חזרת. כן, כדי שאני אראה את ההצגה, שלא אוכל, אני גם לפעמים משגע להם את הראש אחרי ההצגה. פה, אבל הם מאוד פתוחים, והם רוצים להתעמק, ועובדה שעברו, וזו הייתה הרפתקה בהתחלה. איש לא חשב שזה יצליח ככה. רק לקבל מושג, כמה זמן עובדים על מחזה כזה, לפני שעולים על הבמה בפעם הראשונה, בדרך כלל צריך לעבוד חצי שנה, אנחנו עבדנו פחות, איזה 3-4 חודשים, מפני שזה לא באתי עם החומר מוכן, זה היו מהמחזה הזה, זה תהליך. באמת אכפת לי שהורדתי את 3 אחיות. שבשלוש החיות הם גם עושים לי מין שביטה כזאת, שביטה אסכימוסית, לא מדברים. ואז הם עומדים ככה, כל אחד עם מטרות קנייה, ושם יש, לא, זה לא מופיע באמת על הבמה האקדח, זה דוק רב מאחורי הקלעים בין טוזנברג וסוליוני, שאחד משלוש החיות מחכה לטוזנברג שיקח אותה למוסקבה. ואני הולך לכל אחד לשכנע, הולך לסוליוני שהוא בהמה ואומר, למה לך, אתה בצבא, אתה יכול להרוג כמה שאתה רוצה, מתי שיהיה, אתה, רק רגע. אנחנו ממשיכים. ואתה נהדר מתחת למדים, ועוד מעט תבוא המלחמה, אתה תנהיר להרוג כמה שאתה רוצה. ואולי תוכל להופיע בקרקס עם השווים שאתה עושה כל הזמן. ואחר כך הולך לטוזנברג ואומר לו, מטומטם, אתה, למה לך ללכת? תברח, תלך, תיקח אותה, תיסו למוסקבה, תצא לילדים, יהיה לכם חיים עלובים, אבל חיים. ובסוף, ואז הולך אליה ואומר, תרוץ אליה, אבל תבכי, תצילי אותו. ושלושת החיות, רציתי שירחפו באוויר. ולא מצאתי גם את הפתרון עדיין, טכני, שהם לא חיות במציאות. הם מעל המציאות, קצת כמוני. רוחות רפאים. כן, לא רוחות רפאים, אלא מין מנחים של דמיון. זה אנשים שרוצים שהחיים יהיה כל הזמן יפים, נהדרים. יכול להיות שזאת ההזדהות שלי איתם.
והולדתי את זה. לא עשינו, אני עדיין נותן אופציה אם אני אמצא פתרון. אני בטוח שתמצא פתרון, אתה תמיד מוצא פתרון, ואנחנו נהנים כל כך מהפתרונות. כן. ניקו, מה אפשר לאחל לך? שיהיה לי כוח, שאני אוכל להמשיך לנסות ולשבור את הראש. זה שלא לפחד, לא לפחד. זה ההצגה הזאת נתנה לי עוד פעם כוח, מפני שזה באמת הייתה הרפתקה. כך היה הנפילה בהתחלה, וזה שאני לא אבד את העניין הזה להביא דברים לאנשים, דברים חדשים, ומשהו, לשבור משהו בשגרה של החשיבה. אני חושב שתיאטרון כמו שאנחנו עושים זה בידור. מה ההגדרה שלי של הבידור? משהו שמנער לך קצת את העובש שבתוך המוח. בשבילי ברגמן זה בידור, פזוליני זה בידור, פליני זה בידור. כלומר, מה? אני הולך לשם ואני חוזר עם ראש מנוער, עם מלא מחשבות. בידור זה לא רק לדגדג את הקהל ושילך אחר כך וייצר ריק. להפך. שמלא אותך עם כל מיני דברים, ואני כל הזמן מחפש בידור מהסוג הזה, ומנסה גם לומר לאנשים שזה הבידור האמיתי. לא רק מחפש, גם מוצא, ובזכותך אנחנו מרוויחים דברים כל כך יפים. באמת תודה. ניקו ניטאי, תמשיך להעשיר את עולמנו עם היצירות הנפלאות שלך. המון תודה, בהצלחה ושלום. תודה לכם, שלום שלום. שלום שלום.